עברתי דירה, איזה כיף. לחדרה, זה קצת פחות כיף, אבל זה נורא מרגש, בית חדש, קונים מלא דברים חדשים, אז נורא התרגשתי, עד שאימא שלי התקשרה. אימא שלי היא בן אדם מקסים, היא תמיד רוצה לעזור, הבעיה שהיא בדרך כלל לא יודעת איך. אז היא התקשרה ואמרה לי, אוהדי, תעשה טובה לאימא, אל תקנה כלום, אני אתן לך. והיא נתנה, באמת, מלא דברים, אבל דברים שכשעוברים דירה ברמת סדר עדיפויות, הם הקבצה ד' 8 משחות שיניים, 22 קילו קופסאות שימורים, אני אפסנאות בגדול, 16 חבילות של מגבונים לחים, זה כבר מביך. יש לי חוזה לשנה, שימורים לשנה ומגבונים לשנה, אני ערוך למקרה שיהיה סגר 4. שלחה לי 3 בקבוקים של חומץ, 3, כל החיים שלי בקבוק אחד לא סיימתי, מה אני עושה עם 3? ג'אגלינג? חסרים לי אינטרנט, ספה, מכונת כביסה, את זה תביא לי, לא סט מהודר לפיצוחים, נתנה לי סט לפיצוחים, כאילו אין עיקר וטפל בחיים האלה. למי אני אגיש פיצוחים? לאנשים שיבואו לשבת על הספה שאין לי ולראות טלוויזיה שלא מחוברת לשום דבר? אז בשביל האינטרנט התקשרתי להוט. הוט הציעו לי טריפל, ולא סתם הציעו, בהתלהבות, גם ממיר, גם טלפון וגם אינטרנט, ממש השילוש הקדוש. רק שלהוט אין הבנה שהשילוש הזה קדוש רק להם. לי אין בעיה להתגייר ליס, או לעשות וילה בסלקום נניח. המוקדנית של הוט הייתה בשוק. אתה בדקת מול יס? אתה לא מבין איזה מחיר אני נותנת לך? בטח שבדקתי, מה זה? תמיד בודקים מול יס. והדיל אותו דיל. אגב, ביס המוקדנית מקבלת שכר יותר גבוה, אז כדאי שתבדקי גם את מול יס. גם מה מעניין אותי טריפל? 3 קווים? מי משתמש היום בטלפון בכלל? גברת, אותי מעניין 3 קווים של הווי-פיי. אני רוצה לתאם לך טכנאי, יהיה מישהו שלא נמצא בבידוד לפתוח לו? זה לא היגיון חכם, הרי גם ככה טווח הגעה של הטכנאי זה בין מחר ב8 בבוקר ל10 בחודש. תוודאי שאני כן בבידוד, ואז לא משנה מתי הטכנאי יבוא. אני בבית, יכול לפתוח לו את הדלת. לא, אני פשוט לא רוצה שהוא ידבק. ונראה לך שבן אדם בבידוד יעביר בידוד שלם בלי טלוויזיה, יא משוגעת. בואי, את גם עובדת בעוד. מה רמת הכנות שלי כשאני מדבר איתך לדעתך? לכם אין כנות, את מבטיחה לי התקנה בלי עלות, ואז בחשבונית אני מגלה שהיא עם עלות. תבדקו טוב את החשבוניות בעוד, חבר'ה, הם תמיד דוחפים שם כל מיני הפתעות. בשביל הספה, הלכתי לאיקאה. וכמו שהבנתם, אני אוהב חוויית קניות גרועה. אני נהנה שהקנייה לא נגמרת בקנייה, שהעלילה נמשכת מעבר לקנייה, מסתבכת, זה כיף לי. מה, אני טוב לי מוכר בחנות בגדים שרוצה לעזור? לא, אני נהנה ממוכר שלא עוזר, שמפריע. מה אני צריך שמוכר יתנסה עליי? היין הזה הוא שטוגר תומרטו. יאללה, אתה והידע שלך. אני רוצה מוכר שלא יודע כלום. סליחה, איפה מבריגה פה? לא יודע, זאת לא המחלקה שלי. מצוין, זה מה שאני צריך. מי צריך עובד במחלקה שלו? אני כיף לי שמתאים אותי, שלא יודעים לענות לי על שום דבר. גאוני הקונספט הזה ששמים ניצבים במקום עובדים, ועוד עם התפאורה מאחורה של המיטות והמטבחים. אני מרגיש בסט של קולנוע. בגלל זה אני הכי אוהב את איקאה. מה, אני פרייר לנסוע לחנות להיות שם 5 דקות ולצאת? לא, תן לי איקאה, פקקים, עומס. כיף. לא רוצה מוכר שירותי. נחמד לך, נעים לך. לא, תן לי מוכר ממורמר, השולחן הזה חזק. לא יודע, זאת לא המחלקה שלי. מעולה, תעמיס לי לאות. והסיפוק הכי גדול היה שהספה שקניתי הגיעה לא עם כל הברגים שלה. איזה כיף זה לפתוח את החוברת הרכבה, לראות שצריכים להיות 8 ברגים ולגלות שיש 6. וזה ברגים מיוחדים כאלה שיש רק באיקאה. צריך להבין, השירות לקוחות של איקאה הוא מעורר השראה. יש שם הרמוניה מטורפת של סרבול, איטיות וטמטום בדיוק במידה הנכונה. כל מה שמוקד שירות טוב צריך. לא תראו לקוחות מתקשרים לפרגן. לא, כל שיחה, תלונה, בול, מוקד מאוד יעיל. ולא סתם הוא כזה יעיל. הכוח אדם שם הוא מיוחד במינו. אמרתי למוקדנית על הברגים, אז היא אמרה לי, אין בעיה, מר ממרן, אתה מוזמן לבוא לקחת את הברגים מהסניף. מה? וואו, אני קצת הייתי בשוק מהתשובה. איזה יעילות לדפוק ככה את הלקוח. גאונות. אתמול הזמנתי פיצה עם פטריות, והפיצה הגיעה בלי פטריות. קורה, התקשרתי לפיצה להגיד שהן פטריות. אמרו לי לבוא לסניף לקחת עוד פטריות? לא, שלחו לי מגש פיצוי הביתה. בושה. בושה. מה זה? מסכן השליח. בשביל מה שיסע אם גם אני יכול לבוא ולעשות את העבודה בעצמי. תראו מה זה איקאה. גוף רציני, דואג לשליחים שלו. באיקאה השליחים לא נוסעים, הם נשארים בסניף. גם באיקאה, להבדיל מהפיצה, הם יודעים מראש שאין לי מקום לעוד ספה בבית. גאונות! בכלל הם עשו סטארט-אפ, אתה גם משלם בתשלומים וגם מביא את המוצר בתשלומים. נשארה רק מכונת כביסה. אמא שלי שמעה שאני מחפש לקנות, אז היא רצתה לעזור, רק שהיא לא יודעת איך. יש חוק פיזיקלי שאומר שככל שאתה מתרחק ממשהו מסוים, יש לו פחות השפעה עליך. אם אני אדבר עם מישהו ותוך כדי השיחה הוא יתרחק, הוא ישמע את מה שאני אומר פחות טוב. החוק הזה לא עובד על אמא. ישר אמרה לי, אוהדי לי, אל תקנה, תביא לי, אני אחבס לך. השתגעת? כל הרעיון בלעבור עד חדרה זה כדי לא להיות תלוי בך. אז לא קניתי.
התארגנתי על אחת, מישהו פה מסר, הלכתי, אספתי, חיברתי, אפילו קיבסתי בעצמי. התקשרתי לספר לה, הייתי מבסוט. אמרתי לה, אמא, קיבסתי, תהי גאה בי. היא אמרה לי, מצוין, אז פעם הבאה שאתה בא תביא איתך את הכביסה, אני אכבס לך עוד. אבל הרגע אמרתי לך שחיבסתי בעצמי. אז הורדתי לי, תביא לי את המגבות, אני אכבס לך אותן. לא, אמא, המכונה שלי לא גזענית, היא מכבסת הכל, גם מגבות. הורדתי לי, אז אני אכבס לך. כל הזמן רוצה לעזור, כי היא אמא, אבל היא לא יודעת איך. אני כבר בן 32, לא בן 10, יכול לעשות כביסה לבד. גם הכל אצלה, אוהדילה, אני כבר לא אוהדילה. הרגע קראו לי מר ממרן. את רוצה לעזור לי? לא כביסות. קפצי לי איקאה. אוקיי? תביא לי את הברגים משם. תגידי להם שיש חבילה עבור אוהדילה. אני רוצה לראות עובד של איקאה מתמודד עם זה. כמה התמודדויות במעבר דירה, וזאת בכלל לפני שהתחלתי להתמודד עם העובדה שעברתי לחדרה. אבל זה פעם הבאה. יאללה, נתראה.